חיים בדיאלוג. בערב הזה אתם תצפו בשלושה קטעים מתוך שלושה מחזות. הראשון, מלאכת החיים, המקרה המוזר של הכלב, והאחרון, החברות הכי טובות. בין קטע לקטע, דקות ספורות של החלפת תפאורה. בבקשה לקבות טלפונים. אני מאחלת לכם צפייה נעימה, ושוב תודה שהגעתם. אדם אבוד! אני אבוד! חלפו החיים של יונה פופו! החיים של יונה פופו חלפו! לא ככה, יונה. קום ועשה מעשה. קום ועשה מעשה! חלץ את עצמך! צא מהקבר! היא ישנה כאילו כלום לא קורה. נוחרת קלות קצובות, חולמת ודאי על איזה שטות. האידיוטיזם הזה, לשכב יחד במיטה זוגית, פה אל פה, האחד מתייפח שותת דם, והשני מחליק על האלפים בחיוך. ואלה נקראים חיי נישואים. הלוא הכל שקר! שקר! אז קודם כל, לנקות את המיטה מהשקר. על מה חולמים לביבה? מטיילים בשוויץ? מחליקים קצת על האלפים? בעוד הבעל ער מאזין לנזילת מים דולפים בבית כיסא באסיה? היזהרי שם בפסגה לביבה. שמעת פעם מפולת שלג? הנה מפולת! נו מה? מוכנה לריב באישון לילה? עם מי התחבקת על האלפים? מתי? עכשיו בחלום! אני לא יצאתי מהארץ. שקרנית, הוכחות, איפה הסתתרת? עם מי הסתברת? אני יצאתי מפה לרחוב לקנות לי כובע לקיץ. בלילה? בחלום היה בוקר. ומולך מאוד על כל טענת תשובה. ומי חיכה לך בחנות הכובעים? בעל החנות? הזדבקתם עם כובע או בלי כובע? אני ביקשתי כובע, רק כובע היה שם. לא יותר משאיפה לכובע קיץ. הנה פה ברחוב, אפילו בחלום לא התרחקתי מהבית. אלוהים, איזה פרה! איזה פרה! הרי באותו מחיר יכולת לחלום על שוויץ. על שוויץ לא על שטח. אלוהים, איזה בהמה! גם בחלום היא לא תשתחרר מהרצועה. אלוהים, איזה פגר בהמה אני קיבלתי! ואת נתח הבשר המקולקל הזה אני סוחב אחריי ברצועה 30 שנה. הפכו אותי עם המיטה. הפכו אותי עם המיטה. זה שעמד לצידי הדין, מסמיק מתחת לחופה ועל כל דברי הרב ענה בביישנות. כן, כן, הפך אותי עם המיטה כמו שהופכים אשפה לתוך הפח. מה עשיתי לך? בחיי רק השינה נותרה לי. לא הפרעתי לך, לא באתי אליך בתביעות. סטנפתי לי בחלום שלי כמו פקעת. מה עשיתי לך שגזלת לי גם כובע מהחלום? עכשיו היא בוכה, מנסה לאמץ אותי עם דמעות. אומץ יונה, באורקיו של כל גבר ראוי,
מהולה טיפה של דם טטרי. אני מקווה שאתה בוגר מספיק להבין שהבעיה היא לא אני. למה? לא, אני האמתלה. אז מי הבעיה? אתה, ולכל מקום שאתה הולך, אתה סוחב איתך את עצמך. מה את צחה? או, זה מבט חודר, מה? זה תגלית ממש. עכשיו היא גם תציע לי לראות פסיכולוג. ואני חושבת שכדאי לך לראות פסיכולוג. ומה יעזור לי פסיכולוג? גם הוא רוצה לברוח מאשתו. כולם רוצים לברוח לביבה. ואת, אולי את לא יודעת, אבל נולדת שיברחו ממך. אתה רוצה ללכת? אני לא רוצה, אני הולך. אני מקלף מעליי את הפיג'מה ויוצא לדרך רחוקה. את לא יודעת שאני נוטש אותך עכשיו כמו זוג נעליים בלון. לא יודעת, המילים האלה הן מילות פרידה. עכשיו היא תשאל למה. אבל למה? למה? לא עוזבים כך את הבית אחרי 30 שנה ללא מילת הסבר? אם נגזר עליי לבלות לבד? תאמר לי לפחות, כדי שלא יתענג בספקות. למה? מה לא עשיתי טוב? לביבה יקרה, את החיים איתך מיציתי עוד בלילה בו הכרנו. כן, אותו לילה אמרנו את הכל. 30 השנים שבאו אחריו התבססו רק על הפחד לקום וללכת. אבל עכשיו, אחרי 30 שנה, אני מעז סוף סוף לומר לך, גברתי, לא מצאתי בך שימוש, אלא לנטוש אותך להנחות ושתמותי בודדה. ואתה? יש לך אישה אחרת? אישה אחרת? כמו שאומרים, מן התחת אל התחת. כל חיי אני נאבק בסרחונות של האישה שתלויים מעל ראשי ומאיימים על שאיפתי לתואר. מי את? תחת. תחת שקשור לרגליי כמו כדור ברזל בשלשלת. תחת שהנמיך אותי, צמצם את אופקיי, מעך את נשמתי. תביני אותי. את הגבר יש להבין. לגבר מנגנון מורכב. אי אפשר את החיים האלה לבסס על תחת. ואם בהתחלה האדמות חם והתחת מוצק, מה קורה עם השנים כשהתחת מתקמט? מה נותר אם מלכתחילה לא היה ביחסים האלה, אלא רק תחת. תחת. ולכל השאר, ליופי, לרוחניות, שאליהם השתוקקתי באמת. לא נתן חלק מעולם. יופי? רוחניות? למה לא אמרת? למה לא שיתפת אותי במחשבות שלך? איתי דיברת רק על דג מלוח. למה לא קנית דג מלוח? למה בצנצנת? למה לא מהחבית? מה עם המתיאס? ומה פתאום כבוש? ולמה בלי בצל? הדג מלוח לא טרי מספיק? הדג מלוח לא שמן מספיק? הדג מלוח כן מלוח? הדג מלוח לא מלוח? עכשיו אתה זורק פתאום יופי ורוחניות? אדרבה. לרוחניות הרי גם אני קצת משודכת. לחינם למדתי 2 בסמינר? נסה אותי. אם באמת בזה כל העניין, עדיין לא מאוחר. יופי, הגות, אומנות, אף פעם לא בורחים. למה לא נתחיל עכשיו? אקח קורסים בתולדות האומנות, אלמד קרמיקה, רוצה טבע, נירשם לחברה להכרת הטבע. נטייל, רק תגיד, תן הזדמנות, לא אכזיב. הילדים גדלו, עזבו, יש פנאי. בוא נקנה מנוי לתיאטרון. תיאטרון, אהבתי הישנה. אגב, מה אתה אומר על המחזה של הרוסי הזה שמציג עכשיו? 7 אחיות. מבלבלת עם 7 הגמדים. 4 אחיות. זה לא 4 הנגרים? 4 בהמה, 4 אחיות. 4, איזה בהמה אני... סלח לי, יונה, סלחו לי הוריי ומוריי, אני הייתי בהמה וחייתי חיים בהמיים. אתה פקחת את עיניי, יונה, מעכשיו הכל ישתנה. תן לי הזדמנות. לא אתן. אני שונא אותך. את גסה והמונית, ואשנא אותך עוד יותר עם ציפוי התרבות והאומנות. אל תתכחשי לעצמך לביבה. את ביסודך ישבן. אל תתחפשי לנשמה, כי כמוני את יודעת, שוב קורסים בקרמיקה ושוב מנויים לתיאטרון.
לא ישיבו לנו את מה שלא היה. אבל היה בחיים שלנו גם משהו טוב, לא? הכל היה שקר. חייתי בשקר. מה שרציתי לא היה לי. מה שיש לי לא רציתי בו. ניסיתי בזרם כמו דג מת. שמע יוני, בוא נחיה לנו את החיים כמו שחיינו עד עכשיו. במה בעצם יש לנו להתבייש? חיינו כמו בני אדם, עבדנו קשה, הולדנו וגידלנו ילדים. לא עברנו על החוק. הכל היה כשר. אם לא הגענו לפסגה, אז לא הגענו. גם לאנשים כמונו יש מקום. את מי אנחנו מרמים לביבה? את עצמנו. גם אם נשתוק, כל רגע אני אזכור. באיזשהו מקום מתרחשים חיים, ואני לא נתתי בהם חלק. לי לא אכפת מה מתרחש במקומות אחרים. אם החיים שלי היו שלולית, אז הנה, בשלולית הזאת השקעתי את כל חיי. ומה יש לי להתבייש? מי יעז לומר לי שחייתי בשקר? אני ניהלתי את חיי ביושר. לא קיבלתי מתנות לא ממך ולא מאף אחד אחר. חייתי כמו שחיים אנשים הגונים. עבדתי בפרך. איפה כאן השקר? ואצל מי תגיד לי נמצאת האמת? אני הייתי הגונה איתך יונה, אני הייתי הגונה. אבל עכשיו מגיע לי הכל. הגונה? כן, היית הגונה. גם אני הייתי הגון. שני אנשים הגונים. יונה ולביבה פופוך, משפחה הגונה. הביטו לאן הובילה אותי הגינות. ואלוהים צוחק. אלוהים מסתבר אוהב סרטי גנגסטרים, ואנחנו בנינו על הגינות. אני פשוט לא מבינה. קודם תרבות ואומנות, ועכשיו אתה רוצה שנשדוד בנק? You're talking too much. רצית דוגמה, נתתי לך דוגמה. תהיה זה התחת, תהיה זו סיבה אחרת. אני רוצה משהו ואין לי. ואם זה לא מספיק ברור, אז הנה. אני מסתכל עלייך ורוצה להקים. כמו דג מסריח מקולקל רבצת אצלי בבטן. הנה לך. זה תמצית החיים שלי איתך. ועכשיו, אני פותח דלת ויוצא לאוויר הצח. עכשיו נתאיים בהתאבדות. לך אם זה מה שאתה רוצה. טעות, ההתאבדות תבוא אחר כך. בזה תדעי ללילה אחד, לא? למרות שלא אמרתי לך את כל מה שיש לי לומר. איש מזדקן, עם איבר מזדקן, בפאניקה. היה כבר לא מה שהיה פעם. אבל מה זה משנה עכשיו? אני לא אוכל להחזיק בך בכוח. כמה זמן אפשר לחמם לגבר את אותו מרק אטריות? יש אישה בעניין, אני יודעת, או שיש, או ששורף לך כבר לחפש. כל כך הרבה נשים צעירות, ואני הזדקנתי. 30 שנה עבדתי אותך. עכשיו לביבה, צאי לפנסיה. כל כך הרבה נשים צעירות נולדות ודוחקות אותי הצידה. הקבר מילא, אבל כל השנים התפלות עד הקבר. מה עושים עם זה? איך סוחבים את זה? אני אתאבד. ההתאבדות הגיעה. זה לא שאני אוהבת אותך מי יודע מה, אבל מה אעשה בלעדיך? והשכנים? איך אשא את הבושה? איך אראה את הפנים שלי ברחוב? אני אתאבד. עושים מכל דבר סצנה, אה? עושים סצנה ועוד איזה סצנה? שתשמע כל השכונה, שתשמע כל העיר! יונה בעלי עוזב אותי! חותכים לי את הידיים ואת הרגליים! את לא תחזיקי בי ברחמנות עצמית. אני אישה זקנה, חולה וחלשה. שמי לביבה. פעם הייתי צעירה. פעם היו פה ילדים, רעש, והיה בשביל מה לחיות. עכשיו הזדקנתי. אבל אני אותה לביבה. אני בת 6. ולסבול את השקט הזה. קראו לראש העיר. אני לא רוצה ממנו דירה חדשה. אני רוצה שיונה בעלי יישאר איתי. יונה הוא שלי. 30 שנים שלי מושקעות בו. אני רוצה את 30 השנים שלי. קראו לאבי ואמי. אני בת 6. אני יכולה קצת מבחוץ. אבל זה רק הטיח. ותפסיקו ללדת כל כך הרבה ילדות חדשות. הן
הן גדלות ומצמיחות שדיים, הן לוקחות את השדיים שלי ואת האור שלי ומשתמשות בהם בלי לשלם לי. השמש הייתה פעם שלי, העולם חיכה פעם לי, ואני הייתי עגונה. אני הייתי עגונה. הופיע על כל במה, הופיע בפני עצרת האו"ם. אני הייתי עגונה. העולם הנאור יישא את דמי על מצפונו, דמי על מצפונו של העולם הנאור. רואה? איש לא קם, אור לא נדלק, דם שפוך כבר לא מוציא את העולם הנאור מתחת לשמיכה. בהמה, בהמה עלובה, סתם באה אל העולם. סתם תלכי מן העולם. וכל מה שבאמצע גם כן סתם. מה זה? מי דופק בדלת בשתיים בעיה? לכי תראי מי זה. אבל אל תפתחי לפני שעונים לך, כן? מי זה היה? זה היה גונקל. השכן הרווק מלמעלה. הוא ראה אור, רצה להיכנס. חשב שנחמד פה. אין לו אפילו מי לריב. אמרתי לו שיבוא מחר, יהיה פה יותר מקום. עכשיו אתה יכול ללכת. ללכת? כן, כן, אתה יכול ללכת. למה אתה בוכה? כי אין נפלא! לפני חצי שעה רציתי לעזוב, אבל עכשיו אני מבין, אין לאן ללכת. כולנו גונקלים. יש גונקל עם אישה, יש גונקל בלי אישה. אבל לאן שלא תברח, גונקלים כולנו. אתה לא גונקל. אני כן גונקל. בתוך תוכי. אני רק גונקל, גונקלון. אתה לא גונקל, אתה פופוך. מציאה גדולה, באמת. ברירה גדולה מציבים בפניך החיים. או שאתה גונקל, או שאתה פופוך. מציאה גדולה מאוד. אתה יונה פופוך, ויש לך לביבה פופוך. גם כן מציאה. והופעה קצרה של גונקל בלילה מפריחה פתאום אהבה שקמלה לה בין יונה ללביבה. לא, לא, לא. אין כאן שום אהבה. רק הפחד להישאר לבד בלילה. לא אריב איתך על מילים. וגם זה רק לחצי שעה. חצי שעה ועוד חצי שעה. החיים בנויים מחצאי שעות. אני רציתי משהו נוסף. הנה אני, זה כל מה שיש לי. אני קיוויתי למשהו נוסף. משהו נוסף כבר לא יהיה. לא יהיה עוד משהו נוסף. יחד נזדקן, יחד נעבור את החיים האלה עד תומם בלי משהו נוסף. כן, כן. ספר החיים למעשה נשלם. למעט שורה ריקה לתאריך הגמר. לא קל להודות בדבר, אבל עליי לשנן זאת היטב. משהו נוסף כבר לא יהיה. כבר לא יהיה משהו נוסף. תחילה אכלתי עוף אצל אמי. אחר אכלתי עוף אצל אשתי. עוד כמה מנות עוף אוכל בבית החולים, ואז נשכב דומם. לנוע. סוף סוף בלי עוף. אלה תולדות יונה פופוך. הערבים ממליצים לרקוד. עושה ואומרת דברים מטומטמים בכזאת טבעיות, כמו חיוך של חתולה שמנה בשמש. ומה שהכי נורא זה שאת צודקת בשטויות שלך. הרופאים ממליצים לרקוד, החיים בנויים מחצאי שעות. את כל כך צודקת שזה נורא. אני פוחד למות לביבה. אני פוחד. גונקל ימות. אמות גם אני. הבט לי בעיניים. אני אזכור אותך, יונה. אם תמות, אני אזכור אותך. תמונתך נתונה בתוכי למשמרת. כן, חכי בזיכרונך. אני פוחד להיעלם. אני חורטת. כל תו ותו אני חורטת.
ולא הייתי טיפוס קצת מחוק כזה שנעלם בלי להשאיר עקבות? חס וחלילה. אתה הטבעת חותם בעולם, יונה, אתה הטבעת חותם. כן. את הקמטים את יכולה למחוק מהתמונה. הקמטים לא מפריעים לי. לא, את התחתנת עם גבר צעיר שפניו חלקים. הקמטים לא היו כלולים בהתחייבות שלך. אני קיבלתי את הכל. להכל התחייבתי. הכל היה שלי. חוד אותי בזיכרונך, יונה. כבר חרוט. לא רק היש בנו? לא, גם מבט העיניים, המסור, המפויס שלך. לא אשכח אותך לביבה. את נגעת לי ליבי. נגעת לעצם לב ליבי. חייך, טרחנותך, מסירותך האינסופית. עבודת הפרך שהשקעת במפעל חיינו הכושל. כמה פשוט, לביבה, לקחת את חייך, וכמו מברשת שיניים, שיקנת אותם בכוס אחת איתי. לא אשכח אותך, לביבה. אני לא מרגיש כל כך טוב, לביבה. היגואר חוזר למאורה. יש לי כאב בחזה ובחילה. נחוץ לי להקיא. בוא לאמבטיה תקיא. לא. הסימנים מדאיגים, אני פוחד לקום. אתה בן אדם בריא. אני מאמרת על קלקול קיבה קטן. אין לי מצב רוח להימורים. הבטיחי לי שזה לא התקפת לב. אני מבטיחה לך, מה פתאום התקפת לב? הבטיחי לי שזה לא התקפת לב. אני מבטיחה. מה? הכאב הוא לא הפסיק. זה לא התקפת לב. אני מבטיחה לך שזה לא התקפת לב, אני סומכת על חושיי. חושייך, מילייך, הבטחותייך. אני נזכר באמי על ערש מותה. הבטחתי לה שלא תמות. היא האמינה בי. ועכשיו אשלם את מחיר האכזבה שהנחלתי לאמי. דור לדור מנחיל ייאוש. מה את צועקת? מה את עושה? מנסה להסיח את דעתי מן הדבר החשוב ביותר שעומד לקרות לי, שבו כבר אין לך חלק ולא לאף אחד אחר? רק לי לבד, הפעם באמת, אחת ולתמיד, רק לי לבדי. יונה, גם לפני 20 שנה רצית לעזוב. תעזוב אותי. מה, באמת? רציתי? אז מה, 50 שנה ביחד? 1000 פעמים רציתי לעזוב. כולם רוצים לעזוב. אני קוראת לרופא. לא, כבר יותר טוב. הקלה גדולה. משהו בתוכי ניתק. אבן נקרא. כאילו היו חיי עד הנה, מעין מעבדה קטנה ומלוכלכת של ניסיונות. שלב הניסויים נגמר. דלת נפתחה. אני עומד על מפתנם של החיים ממש. והכאב בחזה? חלף. הימרת נכון כרגיל, קלקול קיבה קטן. כל כך חידלת אותי הלב פתאום באמצע הלילה. לילה? איזה לילה? את לא רואה שעכשיו שבת בבוקר ואני בדרך לבית הכנסת עם אבי? שבת בבוקר, ראו, אב הולך עם בנו לבית הכנסת. יד הבן ביד אביו. האב הולך ומפזם לו חרש. הבן בועט באבנים קטנות. איש בעיסוקו ברחוב הריק. בתוך שלווה גדולה כל כך. באור של קסם. יד ביד. אב הולך עם בנו לבית הכנסת. יונה, אל תמות! אל תעזוב אותי לבד, יונה! עוד נשאר לנו להזדקן ביחד, שכחת! כל המלאכה הקשה, מלאכת הזקנה והבליה, המחלות, הכוחות ההולכים ואוזלים, והפחד, אוי פחד המוות זוכה לאט בלילות ארוכים בלי שינה. לא הוגן שתשאיר את הכל על כתפיי. אין לי כוח לבד. קום יונה, קום, הבוקר עולה. שער בית המלאכה הישן של חיינו נפתח בחריקה. קום יונה לעבוד. קום לסיים איתי ביחד מלאכת החיים.